היי חברים, היום אני רוצה להראות לכם על דריה, איך אני מעלימה את האדמומיות, סגלגלות שיש לה בכף היד. יש לה גם מעט באזור השפתיים. בצילומי ניובורן תמיד מניחים את התינוקות ממש לשנייה ויותר, וכבר הם מקבלים אדמומיות לא יפה, שלא נראית יפה בתמונות. אתם רואים שכל גוון העור שלה נראה מצוין, ורק כף היד והשפתיים ככה סגלגלות. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניכנס ל-Curves, ונשנה כמה פרמטרים שממש ישפרו את הגוון של האור. דבר ראשון זה ה-RGB, אני מוסיפה אור, אני אוסיף אדמומיות וצהובים. כמובן שזה ישפיע על כל התמונה ואני לא רוצה את זה, אז אני נכנסת למסכה, עושה invert, ועם המברשת הלבנה אני אעבור רק על האזור שאני רוצה לתקן. אני שמה על opacity של 100 ועוברת על האזור הסגלגל, ואתם רואים שהחיוניות חוזרת לה. נהיה לה גוון אור ממש טוב עכשיו. כמובן שאני יכולה לשחק עם האופסטי פה ולהבהיר אולי פחות. בואו נראה מרחוק איך זה נראה. לפני ואחרי, תראו זה שיפור. הייתי מורידה קצת את האופסטי שלא יהיה מודגש מדי ויראה קצת יותר טבעי. לפני ואחרי. כמובן שאפשר לעבור גם על אזור השפתיים. הייתי עושה את זה בצורה עוד יותר עדינה. השפתיים שלה ורדרדות, אבל יש להם קצת גוון שהוא גלגל בעיניי וזה קצת מציק לי. אז זה ממש בעדינות, לא משהו שהוא מודגש ורואים אותו מאוד. גם האצבע הזו אפשר לעבור עליה מעט, אבל לא יותר מדי כי היא חשוכה, ולהבהיר אותה ייראה קצת מוזר, אז לא ניגע בה יותר מדי. זהו, אתם יכולים לראות לפני ואחרי איך גוון האור נהיה אחיד. זהו, זה הכל היום, נתראה בסרטון הבא.